מי לא חלם וחולם על קולף גזר אוטומטי או על מכשיר לניפוץ דיסקים? במיוחד בשבילכם מתקיים בירושלים אחת לשנה יריד המייקרים, יריד היוצרנים בעברית צחה. רינת ספיבק הייתה שם. אם אתם חובבים מושבעים של תרבות העשה זאת בעצמך, יריד המייקרים נוסד עבורכם. כאן תוכלו לפגוש ממציאים העוסקים בשלל תחומים. כל המטרה היא לקדם את הייצור הביתי ולגרות את המוח לחשוב. מכונת כתיבה ישנה, מה אתה עושה איתה? המכונה היא בת 93, היא הגיעה אליי במצב שהיא כמעט לא עבדה. חשבתי איך לעשות אותה מגניבה. אז חיברתי אותה למחשב. יש פה מטריצה עם לחצנים מומנטריים, ארדואינו. יכולה לנגן עם מכונת כתיבה. המפגש הזה של ייצור עצמי וניו מדיה מוליד יצירות בעלות משמעות חברתית. כמו למשל יד תותבת שמודפסת בתלת מימד עבור ילדים קטועי יד. מצלמים את היד או בסריקה תלת-ממדית, מעבירים תוכנה למחשב, עושים עידול של היד, מעבירים את ההוראה למדפסת שמדפיסה תוך כמה שעות כף יד אישית. אפשר לשתות מים מכוס פלסטיק, אפשר להחזיק כדור טניס, או תפוח. כמה עולה כף יד כזאת? אנחנו מדפיסים את זה ללא תמורה. אנחנו עושים מתקן של מדפדף ספרים לאנשים עם מוגבלויות שלא יכולים בכלל להשתמש בידיים או לעשות פעולות מכניות. כשמדפסות תלת המימד נושפות באורפן של המכונות, הדמיון הוא המגבלה היחידה. זו סריקת רגל, גדם רגל. זו למעשה הברך, וכאן מחברים את הרגל, וזה מותאם באופן אישי, כי זה סריקה של הרגל שלו. ויש גם המצאות חשובות לא פחות שנועדו למטרת שעשוע. אתה המצאת מפוצץ דיסקים מקצועי. כן, סוג של, זה רעיון שהוא כבר קיים, זה פשוט scientific facts שהוא כבר קיים. איך שמים סוף לדיסקים? בואו נעשה הדגמה. אני אצלם אותך במחשב שלי, ויש לי תוכנה שהופכת את התמונה שלך לקווים שישלחו למדפסת פנקקים שלי, והיא תדפיס ממך פנקק שיראה בול כמוך. טוב, אני מקווה שלפחות אני טעימה. כמו להסתכל בראי, לא? לחלוטין, אפילו את המיקרופון כאן רואים. ניתן למצוא גם מי שמשלב בין חיבה עזה לרובוטים ולמוזיקה טובה. The idea was to create the song and transform the all musical part in MIDI, transform in electrical impulse and make a mechanical movement. Okay, make your beat. And I'm doing it. Wow, I can play. תופעת המייקרים, יוצרנים ועברית, קיימת בכל העולם. היא כבר הפכה למעין תנועה עולמית אשר המחנה המשותף לחבריה הוא הנאה מיצירה ומפיצוח אתגרים שלא לצורך רווח כספי. מייקר זה אדם שאוהב לחשוב עם הידיים, אוהב להתפרע עם הדמיון שלו ולהצליח להגשים ולבנות את מה שהדמיון שלו מראה לו. ומייקר זה אדם שאוהב להיפגש עם הקהילה ולהתייעץ ולחשוב ביחד איך להתמודד ואיך ליישם את הרעיון שהוא עושה. ואם מה שראיתם כעת גירה לכם את חוט המחשבה, מהרו, יש לכם שנה בלבד עד ליריד הבא. ועכשיו נגיד שלום לנוי ברק.